השבועות האחרונים למדנו את המעשה מהחכם והתם. וכיוון שעכשיו בפרשיות השבוע אנחנו לומדים את כל מעשי האבות, והתורה מעידה על התם הראשון השלם שהיה ויעקב איש תם יושב אוהלים. אז כדי להבין עוד בעוד צורה עמוקה, בעוד אופן עמוק, מהו עניין התם, צריך ללמוד על יעקב אבינו. כי יעקב אבינו זה התורה מעידה עליו שהוא איש תם. אז התם של המעשה זה, קודם כל זה יעקב אבינו. הצדיקים, הצדיקים השלמים, אז הם נקראים מבחינת איש תם. אז בעזרת השם נראה כמה נקודות שקשורות לעניין של יעקב אבינו בפרשיות האלה שאנחנו קוראים עכשיו בשבת. לפני שבועיים דיברנו שאחת העבודות של התם זה היה ללמד על הקדוש ברוך הוא כף זכות. מה הכוונה? אנחנו בוחנים, אנחנו שופטים את המאורעות שקורים לנו בחיים. באופן טבעי, אדם שופט. אדם אומר, זה דבר טוב שקרה לי, זה דבר לא טוב שקרה לי. לפעמים אנחנו מרגישים שאנחנו מודים על מה שקורה לנו, לפעמים אנחנו מתלוננים על מה שקורה לנו. כל זה בא בעומק הדבר, זה בא ממקום שאנחנו שופטים את מה שעובר עלינו. אם האדם חסר לו בפרנסה, אז הוא טוען על זה, יש לו טענות כנגד זה. אז מסביר, רבי נתן כותב בליקוטי הלכות, והזכרנו שגם הרב דסלר כותב את זה בספר מכתב מאליהו, שבעומק הנפש של האדם, כשאדם יש לו טענות, אז באמת הטענות שלו זה על הקדוש ברוך הוא. מכיוון שאדם, אנחנו מאמינים בני מאמינים, ואנחנו יודעים שאין עוד מלבדו, שבאמת הקדוש ברוך הוא עושה את הכל, וגם אם בן אדם עשה לי משהו לא בסדר, אם הקדוש ברוך הוא לא היה שולח אותו, על כל פנים נותן לו רשות, הוא לא היה עושה את זה. אז לכן, אומר, זה היה מסביר הרב דסלר, בספר מכתב מאליהו, בעומק הנפש של האדם, כל כעס שאנחנו כועסים, כל עצבות שאנחנו עצובים, זה בעצם איזושהי בעיה בהסתכלות שלנו על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. יש לנו איזו טענה לקדוש ברוך הוא. והזכרנו גם, הזכרנו שמי היה הראשון שבא בתלונות על הקדוש ברוך הוא? אז האדם הראשון, נכון? אדם הראשון. מדוע? אדם הראשון נברא בפסגת הבריאה, פסגת כל העולמות. זוהר הקדוש אומר, הוא היה בשבע היכלות של גן עדן עליון, הדבר הכי טוב בעולם שדברה יכול להיות, שם היה האדם הראשון. אבל הקדוש ברוך הוא אמר, אף על פי שאתה במקום כל כך טוב, אם כל זה לא טוב להיות האדם לבדו, אעשה לו עזר כנגדו. ברא גם את האישה. איך שהוא ברא את האישה, הזוהר הקדוש אומר, שאדם הראשון הבין שצריך לשמור עליה. אז עכשיו הוא לא יקלע אותה בגן עדן, אבל בכל אופן הוא אמר לה, את יכולה ללכת לטייל בגן עדן, יש פה עצים יפים, פרחים יפים, ציפורים, תלכי לטייל קצת בגן עדן. אבל תדעי לך, יש פה עץ הדעת טוב ורע, בעץ הזה, הקדוש ברוך הוא ציווה על אדם הראשון, אנחנו יודעים, הוא אמר לו, אל תאכל ממנו. הוא אמר, איך שנבראה חווה, כבר הוא הבין שהיא קצת קלה דעת, ככה כתוב בזוהר הקדוש, הוא אמר, אל תאכלי וגם אל תגיעי בו, גם אל תגיעי בעץ הזה. ומפה התחיל כל הבעיה התחילה מפה. הנחש דחף אותה, נגע, לא קרה כלום, ופיתה אותה, היא באה, פיתתה את אדם הראשון. כשהקדוש ברוך הוא שאל את אדם הראשון, אכלת מעץ הדעת אשר ציוויתיך, לא תאכל ממנו. מה האדם הראשון אומר לו? ישר מה הוא אומר לו? האישה שנתת עמדי. עכשיו נתבונן על מי הוא מתלונן. קודם כל הוא מתלונן, אדם הראשון. הוא לא מודה באשמה, טעיתי. קודם כל הוא בא ומתלונן. על מי הוא מתלונן בעצם? באמת, הוא לא מתלונן על חווה. הרבה חושבים שהוא מתלונן על חווה. הוא לא מתלונן על חווה. הוא מתלונן על הקדוש ברוך הוא. אתה נתת את האישה הזאת עמדי. אתה נתת אישה שהיא קלה דעת וכן הלאה, כבר הכל התחיל להתגלגל ולהשתלשל מפה. אז זהו, כותב הרב דסלר שמאותו רגע שאדם הראשון אמר, האישה שנתת עמדי, כל נשמות ישראל היו כלולות באדם הראשון. נכנס בכולנו טענה כנגד הקדוש ברוך הוא. לכן, זה הזכרנו לפני שבועיים, שאחת העבודות החשובות ביותר שלנו בעולם הזה, זה לדעת איך לקבל את ההנהגה באהבה ובשמחה. זה תיקון מאוד מאוד גדול בנפש האדם. שהאדם יודע שגם הדברים שאני מצטמצם בהם, גם הדברים שעוברים, שמצערים אותי, זה גם חלק מההנהגה של הקדוש ברוך הוא, זה חלק
אדרבה, ואם אני צריך לעבור צמצום, אז זה הטוב האמיתי. אז עכשיו, הטוב האמיתי זה דווקא שנעבור צמצום. אז לא הלך לנו כל כך בעבודה, לא הלכנו בבית, לא, ניסינו לעשות כל מיני דברים ולא הצלחנו. אז באופן טבעי, אדם לא מצליח, אז יש לו טענות כנגד זה, בפרט שהוא מסר את הנפש. אבל מצד האמונה, מצד התיקון, בעומק הדבר זה הפוך. דווקא את המצב הזה להתחזק פה באמונה שבאמת הכל לטובה. שהשם עשה את זה וזה הכל לטובה, לטובתי הנצחית. אז זה כותב, זה הרב דסלר, רבי נתן, עוד ספר שנקרא ביאור הליקוטים, הם כותבים שזה אחד התיקונים הכי גדולים שהאדם יכול לעשות בעולם הזה, זה לראות שגם במקום שאני בצער, גם במקום שעובר עליי איזה צמצום, גם זה לטובתי הנצחי. כי אין דבר שהקדוש ברוך הוא לא עושה רק לטובתנו. רק הטובות לפעמים כדרך התרופות. כשהאדם בא לרופא והרופא אומר לו, תשמע, יש לך בעיה, אני אתן לך זריקה, אתה תהיה בריא. הזריקה יכולה לכאוב, התרופה יכולה להיות מרה. אבל האדם יודע, הרופא עושה את זה לטובתי. הוא לא רוצה לצייר אותי. זה דרכי הרפואה. אז זה משל, והנמשל זה שכך זה הדרכים של הקדוש ברוך הוא. זה יסוד מאוד גדול בעבודה, בעבודת השם של האדם. בעולם הזה זה לראות בכל דבר ודבר לחפש את החסדים של הקדוש ברוך הוא. אמרנו עוד דבר בעניין הזה, הוספנו עוד דבר, שהרבנו אומר על הטעם, ומנהגו היה להיות בשמחה תמיד. אז מפה אומרים, הרבה פעמים בברסלב אומרים, מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד. לפני כמה חודשים פגש איזה יהודי, והוא ככה, יש לו קצת גבורות, הוא יודע גם ללכת מכות, להילחם. הוא אמר לי, תשמע, היום שתי חסידי, הוא חסיד ברסלב. הוא אמר, שתי חברים שלי חסידי ברסלב ניצלו בנס, היה להם ניסים שאני לא, שלא הרבצתי להם מכות. אמרתי לו, מה קרה? למה רצית להרביץ להם מכות? הוא אומר, תראה, אני עבר עליי מה שעבר עליי, אז מחבש עבר עליי, והלכתי וכולי שפוף, בקושי יכול ללכת ברחוב. פגשתי שתי החסידים האלה, הם ראו אותי, את המצב שלי. אז הם התחילו להגיד לי, תשמע, אבל זה מצווה גדולה להיות בשמחה תמיד. הוא אומר, רציתי באותו רגע להרביץ להם. מצווה גדולה, אני עכשיו במצב כזה, אתם אומרים מצווה גדולה, תעזרו לי להגיע להיות בשמחה. רק להגיד לי, תהיה בשמחה, זה לא חוכמה גדולה. אלא, עד רבה, אם זה כזה דבר גדול להיות בשמחה, תושיטו לי יד, תנו לי דרך, תנו לי עצות, איך אני באמת תהיה בשמחה. אז להגיד לבן אדם, תהיה בשמחה, זה באמת לא חוכמה גדולה. מדוע? כי האדם לא יכול, הלב של האדם זה לא כפתור חשמל. לוחצים, אז זה חושר, מעבירים את זה, זה אור. זה לא ככה הולך. לא אומרים לאדם, תהיה בשמחה. הלוואי שהיינו יכולים להיות במצב כזה, שיגידו לנו להיות בשמחה ומיד היינו בשמחה. אלא צריך עצות איך להיות בשמחה. באמת שמחה זה שלמות גדולה מאוד בלב האדם. השאלה איך אנחנו זוכים להיות בשמחה. אז הבנו אומר, ומנהגו היה להיות בשמחה תמיד. אתם זכה להיות בשמחה תמיד. איך הוא זכה? איזה עבודה עשה הטעם שהוא זכה להיות בשמחה? אז זה אומר רבי נתן, שהטעם, מכיוון שהיה הולך בעין טובה, בעין טובה זה לראות בכל דבר ודבר את החסד, את הטוב שיש בכל הנהגה שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותו, שהאדם הראשון, שהטעם נלחם על הנקודה הזאת, כי אז אומר רבי נתן, חידוש מאוד גדול, וזה יסוד מאוד מאוד גדול. ככל שאדם זוכה יותר ללכת בדרך הזאת, לראות בכל דבר ודבר שהקדוש ברוך הוא עושה איתו חסדים, וזה לא חס ושלום דינים, זה לא עכשיו הוא הקדוש ברוך הוא מכה אותו, ואם זה צער, אז גם הצער הזה לטובתי. אז אומר רבי נתן יסוד מאוד גדול, שזה יסוד השמחה. ככל שאדם זוכה יותר להתאמץ ולהשתדל ללכת בדרך הזאת, לראות בכל דבר ודבר את החסדים ואת הטוב של הקדוש ברוך הוא, אז על ידי זה הקדוש ברוך הוא מזכה אותו להיות בשמחה. זה זכות. מדוע? אז אומר, מסביר רבי נתן, שאדם שרואה את החסדים של הקדוש ברוך הוא, וכמובן זה עבודה, אז הזכרנו את זה, שזה עבודה כל ימי חיינו. תמיד כל ימי חיינו אדם צריך לעבוד על הנקודה הזאת. זה כל יום מתחדש, ניסיון חדש על האדם לכעוס, להקפיד, לראות כביכול שהקדוש ברוך הוא לא מתנהג איתו כביכול בצורה נכונה. ועד רבה, ואת זה צריך להסתכל תמיד פנימה, להתבונן יותר פנימה. אז אומר רבי נתן, וזה נקרא, אדם שהולך בדרך הזאת, הוא נקרא אדם עם לב ישר. זה נקרא ישרות הלב. ודוד המלך אומר בתהילים, הוא לישרי לב שמחה.
מדוע? כי כשאדם הולך בדרך הזאת, הקדוש ברוך הוא אומר לו, עכשיו אתה עובד, שיהיה לך לב ישר, אז אני אתן לך את השמחה. וזה זה הדרך, זה העבודה על הנקודה של השמחה. אז אמרנו שהתורה מעידה על יעקב איש תם. איש תם זה לא, זה נקרא שהאישיות שלו, כל המהות שלו זה כבר היה התמימות. יש מדרש, מדרש רבה, מדרש נפלא, שאומר המדרש, כאשר הבנים של יעקב חזרו ממצרים, והם עדיין לא ידעו, יוסף, זה בכמה פרשיות הלאה, בהמשך, אז הם לא ידעו שיוסף זה האח שלהם עדיין, הם חשבו שהוא המלך של מצרים וכן הלאה, ואז הם אמרו לו שיש להם עוד אח אחד קטן, הוא שאל אותם, אז הם אמרו לו, יש לנו עוד אחד קטן. אז יעקב אבינו אמר להם, למה ראותם לי להגיד עוד אח קטון יש לנו? למה עשיתם לי את הרעה הזאת שאמרתם שיש לנו אח קטן בארץ כנען, בארץ ישראל? אומר מדרש רבה, בלשון הזאת אומר המדרש, מעולם לא הוציא יעקב אבינו דיבור של הבל מפיו. הבל הכוונה לא, יעקב אבינו כל ימי חייו לא אמר שום דיבור אחד של שטות. כל הדיבורים שלו זה היה דיברי אלוקים חיים. חוץ מהדיבור הזה. הדיבור הזה שהוא אמר, למה הראותם, אז הקדוש ברוך הוא, אז אומר המדרש, הקדוש ברוך הוא אמר לו, למה תאמר יעקב נסתרה דרכי מאת השם? הרי יש מציאות שזה לא אני. הקדוש ברוך הוא אמר ליעקב אבינו, מה אתה אומר, מה אתה עכשיו בכלל בא בטענות אל האחים, להגיד למה הראותם, למה הראותם לי? בוודאי שזה אני שמה, כל הסיפור הזה עכשיו, שהם אמרו שיש פה את בנימין, עוד מעט בנימין גם ירד למצרים, אתם תעברו סיפורים, גם אתה תעבור למצרים. זה הכל אני עושה את כל זה. ולמה אני עושה את זה? המדרש אומר, למה אני עושה לך את זה? כדי להביא את הגאולה לעולם. אתה אומר למה הראותם? אני ממליך את הבן שלך במצרים, כדי להוריד אתכם למצרים, להעביר אתכם את הגלות, לתת לכם את התורה, להוליד את המשיחין. ואתה אומר למה הראותם? אז זה נקרא איש תם. שיעקב אבינו זכה כל ימי חייו, רק בדיבור הזה לטעות כביכול. זה הדיבור היחידי שיעקב אבינו טעה. כי יעקב אבינו הוא נקרא עמוד האמת. ועמוד האמת, יש כמה יסודות, מה זה עמוד האמת? היסוד הראשון של עמוד האמת זה, הוא להישרי לב שמחה. לראות שהקדוש ברוך הוא רק מתנהג איתנו בחסדים וברחמים ולטובתנו הנצחית. ועד רבה, ואם עכשיו יש איזה צער, איזה צמצום, איזה קושי, זה עצמו החסד הגדול של הקדוש ברוך הוא שהוא עושה איתנו. כי זה עכשיו הרפואות שהקדוש ברוך הוא שולח לנו. אז זה הנקודה הראשונה שיעקב נקרא איש תם, כי זה דרכו של התם, זה דרכו של התם. עכשיו נראה עוד נקודה אחת שמובאה בפרשה, פרשת תולדות, הפרשה שקראנו בשבת, ופרשת תולדות היא ידועה. הפרשה הזאת היא ידועה שמכאן, כמה פרשיות, ידוע שכל מאורעות עם ישראל, בכלליות ובפרטיות, מבריאת העולם ועד הגאולה, הכל נרמז בתוך הפרשיות האלה. מדוע? אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, אומר שיעקב אבינו, זה נקרא הבחיר שבאבות. יעקב אבינו למעשה, הוא תיקן את כל עם ישראל. נכון שהעבודה, המקום שיעקב אבינו הגיע אליו, זה היה בזכות אברהם ויצחק. אבל הוא נקרא מהשלוש אבות, חז"ל אומרים, הוא הבחיר שבאבות. שלמות, עבודת האבות מתגלית אצל יעקב אבינו. מסביר רבי צדוק שכל עבודתו של יעקב אבינו הייתה בשביל כל נשמות ישראל לכל הדורות. כל עם ישראל כלול בעצם ביעקב אבינו. לכן יעקב אבינו בעצם גם הוציא את כולנו. הוא הציל את כולנו מכל מיני מקומות לא טובים שאנחנו היינו. רק זה דברים נסתרים שאנחנו לא יודעים. הדבר הראשון שפעל יעקב אבינו, זה היה קודם כל הוליד את 12 השבטים, שהם 12 השורשים של כל נשמות ישראל. כל אדם יש לו שורש באחד השבטים. יש כאלה ביהודה, יוסף, ראובן, שמעון, לוי. אז הכל, הם השורשים של עם ישראל. אבל רבנו ארי מגלה לנו את הסוד הזה, שבאמת יעקב אבינו לא רק את 12 השבטים תיקן והביא לעולם כיהודים, אלא למעשה את כל נשמות ישראל. יעקב אבינו תיקן את כל נשמות ישראל. וזה, לפני כמה שנים הזכרנו את זה. איפה זה מובא? איפה זה מובא שהוא תיקן את כל נשמות ישראל? לפני שיעקב אבינו עזב את לבן, אז יעקב אבינו עשה איתו איזה הסכם שכל הכבשים, ברודים, נקודים, עקודים, זה הכל יהיה לו.
וסיפור שלם שהיה שם, יעקב אבינו בסופו של דבר יצא ברכוש כבד, קיבל, זכה לצאת מלבן עם הרבה הרבה מאוד אדרי צון. כתוב במדרש רבה, כמה אדרי צון היה ליעקב אבינו. אומר המדרש, 60 ריבו אדרים היה ליעקב אבינו. מה זה 60 ריבו? המספר הזה מוכר לנו. זה כמספר יוצאי מצרים. כל עם ישראל במצרים היו 60 ריבו. אומר המדרש שהמספר האדרים של יעקב אבינו היה 60 ריבו. שימו לב, לא 60 ריבו כבשים, זה 600 אלף. 60 ריבו זה 600 אלף. זה לא 600 אלף כבשים, זה 600 אלף אדרים. כמה יש בכל עדר? אולי 10, אולי 20. מדוע? כי גם אלה שיצאו ממצרים, הם היו גם כן שורשים שיש להם עוד ענפים, עוד כל מיני פרטים, אנשים פרטיים שקשורים איתם. כל נשמות ישראל היו הכבשים של משה, של יעקב אבינו. ומדוע זה היה צריך להיות ככה? כי יעקב אבינו זה קצת אחד מסודות הבריאה וסודות ההנהגה, שבחטא אדם הראשון ואחר כך בחטא המבול, דור ההפלגה ואנשי סדום, היו נשמות ישראל שנפלו למקומות לא טובים. זה נקרא בקבלה, זה נקרא שנפלו לקליפות. זה לא בעולם הזה, זה מקומות רוחניים. ויעקב אבינו הוציא את כל נשמות ישראל מהקליפות, התחיל להביא אותם לעולם הזה כדי להוליד את עם ישראל. ולכן הפעולה הראשונה הייתה, הפעולה הראשונה של יעקב אבינו הייתה להוציא את נשמות ישראל מפן הקליפות ולהביא אותם בכבשים. למה דווקא בכבשים? אז אני גם לא ידעתי למה בכבשים, עד שזה ידיד שלי גילה לי את זה. אז לפני כמה שנים סיפרתי לו את אמרתי לו את הדבר תורה הזה, את מה שכתוב, זה רבנו ארי כותב את זה. אז כמה חודשים אחרי שסיפרתי לו את זה, הוא נסע פעם ראשונה לאומן. כשהוא הגיע לאומן, אז כשהוא נכנס לציון, פתאום ראיתי אותו, הוא יורד על ארבע, מתקרב על ארבע ועושה מה, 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 כמו כמפסה, מגיע לציון של רבנו. אחר כך אנשים הסתכלו עליו, לא הבינו מה הוא עשה. אז שהוא הסביר מה הוא עשה, אז הוא אמר שהוא למד מהתורה הזאת, מה שרבנו ארי אומר, שאם אדם רוצה להיות בן אדם, הוא חייב להיות כבש אצל הצדיק. אז בגלל זה באנו בתור כבשים. כי האדם, כדי שאדם יזכה לתיקון שלו, זה קודם כל להיות כבש אצל הצדיק. כמובן, הכוונה היא להתבטא לצדיק. כשאדם זוכה להתבטא לצדיק, אז אחר כך הצדיק זוכה להאיר בו את האור שהוא יהיה בן אדם. אבל עד שאדם לא זוכה להתבטא לצדיק, להיות כבש אצל הצדיק, אז אנחנו לא יכולים גם להיות בני אדם. לכן, אחרי שעם ישראל היו בכבשים של יעקב אבינו, עם ישראל נולד במצרים כעם. כעם. אז בעצם זה היה יצירת עם ישראל. זה הדרך של יצירת עם ישראל. קודם להיות כבשים אצל יעקב, כבשים אצל הצדיק, אחר כך אפשר להיוולד בתור בני אדם. הרבי הראשון מסתמר, אז הוא מספר שהוא זוכר את המכה שהוא קיבל מיעקב אבינו על הגב, שהוא היה כבש אצלו. אז למה שיעקב אבינו תן לו מכה? אז הרבי מסתמר אמר שידוע יש מצווה לאסר. יעקב אבינו הראשון שכתוב בתורה שהוא איסר את הכבשים. אז איך מאסרים? מעבירים דרך פתח צר, מעבירים כבשים אחד אחרי השני, וכל הסירים נותנים לו מכה על הגב עם סימון. מסמנים לו על הגב איזה סימן, צובעים אותו באיזשהו צבע, ואז יודעים מי זה המאסרות. אז אמר הרבי מסתמר שהוא זוכר את המכה שהוא קיבל מיעקב אבינו, כי הוא היה מהמאסרות של יעקב אבינו. הוא היה מהכבשים של יעקב אבינו והוא היה המעשר. אז בחסידות תמיד היו אומרים שכל מי שהיה מעשר אצל יעקב אבינו בכבשים, כשהוא בא בדורות הוא נהיה אדמור, הוא נהיה מקובל אלוקי. המנהיגים של עם ישראל היו המעשרות של יעקב אבינו. אז זה הייתה העבודה של יעקב אבינו. בפרשה הזאת, לכן אומר, על פי היסוד זה, על פי היסודות האלה, מסביר רבי צדוק, שלכן כל מעשה יעקב אבינו זה הכל רמז וסימן לכל הדורות. וזה מה שחזל אומרים, מעשה אבות סימן לבנים. וכל פעולה שעשה יעקב אבינו למעשה, הפעולה הזאת היא קשורה ותמונה בתוך כל עם ישראל. זה מתגלה במשך כל הדורות, בכלליות עם ישראל, וגם באופן פרטי אצל כל אחד ואחד מאיתנו. כמובן שצריך ללמוד באיזה אופן זה מתגלה הדברים האלה. אז היום נראה, כמה שנספיק, נראה כמה נקודות בזה. הדבר הראשון זה, יעקב אבינו קיבל מיצחק, קיבל את הברכות שאומרים חז"ל, זה הברכות הכי גדולות בעולם.
ויתן לך אלוהים מטל השמיים ושמני הארץ, רוב דגן ותירוש. אז זה הברכות, בברכות האלה למעשה, עם ישראל קיבל את השפע שלו עד ביאת משיח צדקנו. רק, יצחק אחר כך אמר לעשיו, אם בניו של יעקב לא התנהגו כראוי, אז זה יעבור אליך. אבל זה לא תלוי בך, זה תלוי בהם, זה תלוי בעם ישראל. כל עוד אנחנו מתנהגים כראוי, אז אנחנו מקבלים את כל השפע. אז זה שמגיע ליעקב אבינו לקבל את כל השפע הזה, ועדה שמגיע לו. איש תם, יושב אוהלים, הבחיר שבאבות, על מי היה כנגדו, עשיו, עשיו זה גדול הרשעים. ודאי שלעשיו לא מגיע לקבל את השפע הזה. ודאי שמגיע ליעקב אבינו לקבל את השפע הזה. אבל אנחנו רואים, וזה, הצדיקים שואלים את השאלה הזאת על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. מדוע הקדוש ברוך הוא הניג את הדרך שיעקב אבינו יקבל את הברכות בדרך כל כך מוזרה, כל כך יוצא דופן? יצחק בטעות מחליט שהברכה צריכה מגיעה לעשיו. אז יש עניין שלם למה יצחק טעה בזה. מה הייתה הטעות של, של יצחק? אז הייתה לו טעות. וכשיצחק טעה, זה נודע לרבקה ברוח הקודש. מיד היא קוראת ליעקב אבינו ואומרת לו, אביך רוצה לברך את עשיו, אסור שזה יקרה כזה דבר. עכשיו בואו אנחנו נעשה תרגיל שלם, נעשה פה מהלך שלם, שאתה תיכנס במקום עשיו. ומה עושה באמת יעקב אבינו? מתחפש לעשיו, הוא לובש את הבגדים של עשיו. עוד, היא נותנת לו עוד כפפות, שהיא עשתה לו כפפות מגדי עזים, ועוד לצוואר, כיסוי לצוואר, שאם יצחק ימשש אותו, ירגיש איש שעיר, יעקב אבינו נכנס בדרך של תרמית לקבל את הברכות. אמנם הוא מצליח בזה. שואלים תלמידי הבעל שם טוב שאלה, הרי מה, שואלים את השאלה הזאת. שאלה על הקדוש ברוך הוא, לא על יעקב, לא על יצחק, אלא שאלה על הקדוש ברוך הוא. מדוע הקדוש ברוך הוא מסובב סיבות, מדוע הקדוש ברוך הוא עושה כאלה סיבות, שיעקב אבינו צריך לקבל את הברכות בדרך כזאת. מה, הקדוש ברוך הוא לא יכול לזכות את יעקב אבינו לקבל את הברכות בדרך קצת יותר מכובדת, שיצחק לא ייתה בטעות שלו, ושיזמין את יעקב, ייתן לו את הברכות. למה זה צריך להיות בדרך כזאת שחזל צריכים להידחק אם יעקב שיקר או לא שיקר את יצחק? הוא אמר לו, אתה בני בחורי, עשיו? הוא אמר לו, כן, אני. אז אומרים, הוא לא אמר אני עשיו, הוא אמר אני. הוא התכוון, אני יעקב, הוא לא התכוון. אבל בכל אופן, הרי כל זה דרך של תרמית. מדוע יעקב אבינו צריך ללכת לקבל את הברכות בדרך כזאת? אומנם יש תשובה במדרש, מדרש רבה אומר, מדוע יעקב אבינו היה צריך לקבל את הברכות בדרך כזאת? מכיוון שיעקב אבינו, יעקב האבות היו, כל אחד מהאבות תיקן בבחינה בחטא אדם הראשון. ומכיוון שבחטא אדם הראשון הנחש רימה את אדם וחווה, הוא רימה אותם. מה היה התרמית שהוא רימה אותם? אמר להם, תראו, מי שאוכל מעץ הדעת טוב ורע, אני אומר לכם, יש פה אין סוף עולמות. אתם לא יודעים מה יש פה. יש פה עולמות של תענוגים שאתם עוד לא יכולים לתאר לעצמכם. אז אדם הראשון שהיה במקום, בפסגת הבריאה, שהזוהר הקדוש אומר, בשבע חופות או שבע יחלות של גן עדן עליון, שזה בעולם הבריאה, שזה דברים נוראים מאוד שאנחנו בכלל לא מבינים את זה, משם הוא ירד, מאיגרא רמא ירד לבירא עמיקתא. למה? כי ההנחה שיקר אותם. ההנחה שיקר אותם ואמר להם, אתם לא יודעים איזה תענוגים לי יש לתת לכם. הם התפתו בשקר של הנחש, אכלו וקרה מה שקרה. אומר המדרש, מכיוון שהנחש גרם לגירוש של אדם וחווה מגן עדן בדרך של שקר, עכשיו לוקחים ממנו את הברכות שלו בדרך של שקר. כי זה התיקון. אתה שיקרת, עכשיו ישקרו אותך. אז מי זה הנחש שמשקרים אותו? אומר המדרש, הנחש זה עשיו. הנחש התלבש כבר בעשיו. העשיו צריך לקבל את הברכות. עכשיו יקחו ממנו את זה בדרך של שקר. וזה הסיבה למה, למדוע יעקב היה צריך לקבל את הברכות בדרך כזאת. אמנם, בוודאי שיש פה את ההסבר, אבל אנחנו צריכים לדעת שבוודאי שזה לא כפשוטו. אלא כל הסיפור הזה, זה סיפור ברובדים מאוד מאוד עמוקים. ברובדים מאוד עמוקים, גם להבין את דברי חז"ל, שזה נקרא תיקון חטא אדם הראשון, אנחנו צריכים להבין בעומק הדבר מדוע זה נקרא תיקון לחטא אדם הראשון. זה לא כפשוטו שקר כנגד שקר, אלא מסתתרים פה דברים עמוקים. אבל הדבר הראשון,
מה זה העניין? יש פה עניין. העניין הזה נאמר בפסוק, שיצחק אומר, הכל כל יעקב והידיים ידי עשיו. אומרים הצדיקים, נאמרה בכמה ספרים על היסוד הזה, שבדרך הזאת, שהכל כל יעקב והידיים ידי עשיו, על ידי זה מתקבלות ומושפעות על עם ישראל הברכות הכי גדולות. ולקראת הגאולה, אנחנו נצטרך לעבור את הבחינה שנקראת, הכל כל יעקב והידיים ידי עשיו, נצטרך לעבור את זה בעמקות הכי גדולה, כי רק בדרך הזאת אפשר לקבל את להביא את הגאולה לעולם. כי הברכה של יעקב, של יצחק, שהוא אמר ליעקב אבינו, ויתן לך אלוהים יתן לשמיים שמני הארץ, הברכה הזאת זה הברכה של הגאולה. ככה כתוב בספרים הקדושים. טל, זה 39 אותיות של שמות קודש, אב סגמה בן, יש שם 39 אותיות, שהתגלו בשלמות ה-39 אותיות האלה, זה טל שמיים, זה טל התחייה, ומזה תהיה הגאולה. אז הברכות האלה כלולות סודות הגאולה. כדי להגיע לזה, כדי להגיע לסודות האלה של הגאולה, אז יעקב אבינו היה צריך להתלבש בבגדים של עשיו. אומרים הצדיקים, גם עם ישראל יצטרך לעבור את התיקון הזה לפני הגאולה, הכל כל יעקב והידיים ידי עשיו. נהיה חייבים לעבור את כל הבחינות האלה. עכשיו נתבונן קצת מה המשמעות, מה המשמעות הזאת, מה זה אומר הלכה למעשה. הכל כל יעקב והידיים ידי עשיו. המלבים בפירוש על הפרשה הוא מסביר מה זה העניין של הבגדים. כל דבר ודבר הוא רומז לעניינים רוחניים. אומר המלבים בפירוש על הפרשה, אומר כשם שאצל האדם יש את גוף האדם ויש בגדים, אנחנו כולנו מבינים שהבגדים הם חיצוניים לאדם. אומר המלבים שעניין הבגדים מרמז על כל המציאות של האדם בעולם הזה. התרבות שלו, דרכי החיים, איך שאדם חי, איך שאדם חושב בענייני העולם הזה, כל זה זה נקרא סוד הבגדים. יש תרבות שלמה, בכל דור ודור, יש תרבות. התרבות זה נקרא סוד הבגדים. לכן, אנחנו נראה שמדור לדור הבגדים השתנו, דרך הלבוש השתנה. מעם לעם, הלבוש בעמים משתנה. מייבשת ליבשת וכן הלאה. מדוע? מדוע? מסביר המלבים נקודה מאוד עמוקה. התרבות החיצונית היא משפיעה על דרכי הלבוש. לכן, כשעם ישראל עובר מתרבות לתרבות, גם הלבוש שלו משתנה. זה עומק הדבר שחז"ל אומרים, שאחד מהדברים ששמעו עם ישראל במצרים, זה היה לבושם. מה זה השמירה על הלבוש? זה לא איזשהו פרט חיצוני, אלא כשאדם שומר על הלבוש שלו, זה מעיד שהוא גם שומר על משהו בתרבות שלו. עדיין הוא לא הולך בתרבות המצרים. יש עדיין מחיצה, יש איזה פער בינו לבין התרבות של המצרים. זה הוא מסביר המלבים. אז אומר המלבים פה נקודה מאוד עמוקה. יעקב אבינו, כדי לקבל את הברכות, צריך לרדת ולהתלבש בתוך התרבות של עשיו. להתלבש בתוך התרבות של עשיו, ולהיות בתוך התרבות הזאת, אבל מתוך התרבות הזאת, לקיים והכל קול יעקב. שתי קולות. בפסוק כתוב שתי קולות. הכל, קול. זה שתיים. שתי קולות בפסוק כתוב. מה זה השתי קולות? קול תורה וקול תפילה. דווקא כשאדם זוכה בתוך תרבות עשיו להשמיע את הכל קול יעקב, קול תורה וקול תפילה, דווקא מהמקום הזה, אז האדם זוכה לברכות הכי גדולות וגם בכלל עם ישראל. וזה צריך קצת להבין בעומק. מה זה נקרא להתלבש בלבושים של עשיו? הצדיקים אומרים, מי זה היום עשיו? עשיו זה עמים, זה תרבות שלמה. מי זה היום? היום תרבות עשיו זה התרבות המערבית. מי שרוצה לדעת מה זה נקרא עשיו, יש ככה, יש כמה חלקים בעשיו, כמו בכל דבר יש צד יותר טוב, יש צד פחות טוב. אם מי שרוצה להכיר את הרע של עשיו, זה אפשר לנסוע לרוסיה, לאוקראינה, שם להכיר את הצד הרע של עשיו. הצד היותר טוב של עשיו זה ארצות הברית. זה נקרא השורש היום של התרבות המערבית, זה ארצות הברית. המדינות אירופה מקבלים הערה מארצות הברית. כל המטוסים הם מביאים אור, אור משורש הקליפה, הם מביאים את זה לשאר העמים. מה זה התרבות המערבית? התרבות המערבית זה למעשה לבושי הנחש ממש. מדוע? כי הנחש בגן עדן שאמר לאדם וחווה, תאכלו מעץ הדעת טוב ורע, יש לי עולמות לגלות לכם. אם אתם תאכלו מעץ הדעת טוב ורע, והייתם כאלוקים, אז הרש"י אומר, תבראו עולמות.
אז אתם תגלו עולמות חדשים לגמרי שאתם לא יודעים. איזה עולמות? עולמות של תענוגים. אתם נמצאים בשבע היכלות, שבע חופות של גן עדן עליון. יש עוד עולמות שאתם לא יודעים. ותבואו אליי, תשמעו לי, אז אני אגילה לכם. ובאמת שמעו לו, והוא גילה להם. מה הוא גילה להם? הוא גילה להם בעצם את כל ההנאות ואת כל התענוגים הגשמיים, שזה כולל את התאווה הידועה, שזה תאוות ניאוף, תאוות האכילה ושתייה, תאוות ממון, וכדי להאיר את זה באור גדול, את כל השלוש תאוות האלה, מוסיפים לזה את הכבוד והגאווה, ואז זה השלמות. עם כל העניין של הנחש זה להכניס בעולם את התאוות הגשמיות, והוא מפתה אותנו בתענוגים שלו. כשהוא בא וטוען, מה זה התענוגים שלו? אכילה ושתייה, ממון, התאווה הידועה, תאוות ניאוף, ומי שרוצה ממש להתעלות לפי בדרכי הנחש, מעלה מעלה, שיעבוד על הכבוד והגאווה. אז יזכה גם לגדולה בדרכי הנחש. כל זה התרבות המערבית. כל התרבות המערבית זה למעשה תרבות ההנאות הגשמיות. אין להם שום דבר חוץ מזה. אין מי שחושב שיש שם איזה משהו, אפילו אם הם מציעים חללית, זה גם כן לחזק את העניין של התאוות. כי כל הכוח הפנימי זה רק בשביל להשיג את הדברים האלה. אומרים הצדיקים דבר מאוד עמוק. לרדת, להתלבש בלבושי עשיו, שלקיים, שהידיים ידי עשיו, ולהתלבש בלבושי עשיו, זה הכוונה לרדת לתוך התרבות המערבית. זה לחיות ולהיוולד ולהיות חלק מהתרבות המערבית. ולכן הקדוש ברוך הוא עשה מהלך כזה, שרוב עם ישראל, 70-80%, על כל פנים לפני כמה שנים, היום ברוך השם זה משתנה, אבל עד לפני 20-30 שנה, בין 75-80% מעם ישראל, נולד וגדל בתוך לבושי עשיו, בתוך התרבות של עשיו. זה, מה, איך היה החינוך? מי שזוכר, מן הסתם כולם זוכרים, אז הילד במשפחה טובה, כוונה, משפחה טובה, שההורים דואגים לחינוך הילדים, אז עד גיל 3 עדיין אין מה הרבה לתת לו, להעניק לו, עדיין לא מבין, הילד התחיל לדבר, התחיל לתקשר, אז מקשרים אותו ישר עם, לפחות עם 100,000, 200,000 אתרים באינטרנט. מחברים לילד, ליד המיטת תינוק, עושים לו מסך, מחברים אותו לאינטרנט, אומרים לו, עכשיו רק תיגע במסך, התחילו לרוץ לך כל מיני תמונות. הילד מתפתח ברוך השם, כתוב ש... ילד מוכשר מאוד כבר בגיל 6 כבר יכול ללמוד, אם הוא לא, אז בגיל 7, אז מסתכלים, בין 6 ל-7 מחברים אותו לטלוויזיה בכבלים, שיתחיל לטייל בכל העולם. מה זה ילד תרבותי, חייב להכיר את הכל, חייב לדעת את הכל. בגיל 14 כבר, הוא יודע שתכלית בריאת העולם, בכל מקום יש אמונה, אין כזה דבר שאין אמונה. כל השאלה למה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, זה כל המחלוקת, בין כל השיטות. לפי השיטה הזאת של עשיו, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. למה הוא ברא את העולם? כדי להשיג יותר כסף, יותר להשיג תאוות, וכל המרבה בכבוד וגאווה, הרי זה משובח. יש את כל ה... זה לא מה זה עשה האלוקים. אז לפני כמה שנים פגשתי יהודי בארצות הברית, אז הוא אמר לי, יסוד מאוד גדול. אמר לי יסוד מאוד גדול. אמר, זה היה בלוס אנג'לס, אז הוא הסביר לי אז את כל המהות של לוס אנג'לס, זה סיפור אמיתי. את כל המהות של לוס אנג'לס הוא הסביר לי בכמה משפטים. אמר לי, פה בלוס אנג'לס, אדם מתחיל לחיות בשלב מסוים. יש כזה דבר, הוא הסביר לי, יש הכנה לחיים ויש את החיים עצמם. עד שלב מסוים אדם לא נקרא חי. אדם נקרא, מכין כלים כדי לחיות. הוא מכין את עצמו כדי לחיות. אז המאוד עניין אותי, אמרתי לו, מאוד מעניין, מה זה ההכנה לחיים, מה זה החיים? אז זה רציני, ככה הוא ענה לי, ברצינות. הוא אמר לי, כשלאדם יש מיליון דולר, זה נקרא שהוא מתחיל לחיות. עד מיליון דולר בבנק, הוא רק בהכנה לחיים. הוא רק מתכונן לחיים, זה כיתה מכינה, עוד לא הכניסו אותו בכלל לתלמוד תורה. זה, הוא עוד לא במקום כזה, עוד לא במדרגה שהוא יכול להיכנס בכלל לתלמוד תורה. אז שאלתי אותו, מה איתך? אתה התחלת לחיות? הוא אמר, בעזרת השם, עוד כמה חודשים אני מתחיל לחיות, אני עומד ב-600,000 דולר, עוד מעט בעסקים, עוד מעט אני אגיע למיליון דולר ואני אתחיל לחיות. אז זה סיפור אמיתי, ככה זה היה. מזה למדנו מה זה תרבות עשיו. זה נקרא הלבושים של עשיו. הלבושים של עשיו זה מיליון דולר.
לכן כתוב גם על הדולר, in God we trust. בזה, בזה הגוד הם בוטחים. זה האלוקים שלהם. זה האלוהים שלהם. הדולר עצמו זה האלוהים שלהם. אז אומר, זה אומר, הפרשה מלמדת אותנו דבר מאוד עמוק. נשמות ישראל צריכות לרדת לתרבות עשיו. צריכים לרדת לתוך הלבושים של עשיו. דהיינו, מה זה לרדת? לחיות כמו עשיו לגמרי. כמו עשיו לגמרי, להפנים את זה לתוכנו. לחיות לגמרי כמו עשיו, עד שהקדוש ברוך הוא בשלב מסוים, וזה הרבה דרכים למקום, וכל אדם ואדם יש לו את כל המסלולים הפרטיים והמיוחדים שלו, ואין אדם דומה לשני, שהקדוש ברוך הוא מתחיל להעיר את האדם, מתחיל להעיר לו, והוא שולח לו ניצוץ. הניצוץ הזה מזכיר לאדם, אני לא עשיו, אני יהודי. אני לא... מתחיל להיות איזשהו התעוררות פנימית להתבונן, האם זה באמת הדרך החיים הנכונה? האם אני באמת נמצא במקום הנכון? זה התכלית? כשאדם מתעורר, זה ניצוץ, זה התנוצצות עליונה שבתוך הלב של האדם. רק הקדוש ברוך הוא יכול להעיר את האדם במקום שבו הוא נמצא. אף אחד לא יכול להעיר אותו. בפרט שברוך השם, הקדוש ברוך הוא זיכה אותנו להתלבש לא במלבוש אחד של עשיו. לכל אדם היה מלתחה שלמה של עשיו בבית. כל עם ישראל היה שקוע עמוק עמוק בתוך תרבות עשיו. ואפילו לא יודעים בכלל שיש דבר אחר. ואז במקום הזה הקדוש ברוך הוא מאיר את נשמות ישראל, ואז לאט לאט מתחילים להשמיע את הקול קול יעקב. לצאת מהלבושים של עשיו, לצאת מההרגלים, מהתרבות של עשיו, זה לוקח הרבה זמן. אי אפשר ברגע אחד, אתה לא יכול ברגע אחד לשנות את כל דרכי חייו. אין כזה דבר. הנפש מתרגלת. זה סוד ההתמכרות. אנחנו כולנו מכורים, כל בני אדם מכורים. השאלה רק למה? אז מי שנולד, גדל והתרגל לתרבות עשיו, הוא מכור לתרבות עשיו. אי אפשר ביום אחד להתנתק מזה. זאת אומרת, אומרים הצדיקים, אתה לא יכול ביום אחד להחליף את הבגדים. עדיין הוא להוריד את כל התרבות מעליך ולחיות לגמרי בתרבות עם ישראל. אלא זה תהליך, זה מהלך, שלפעמים לוקח הרבה שנים. אבל מה צריך לעשות בתוך המהלך הזה? בתוך המהלך הזה, להשמיע את הקול קול יעקב. מה שאתה יכול לעשות, תתפוס דיבור של איזה דבר תורה, תלמד עם חבר, משנה, גמרא, הלכה, ליקוטי מוהר"ן, לא משנה, תלמד קבלה, מה שמאיר לך. אבל אתה כבר מתחיל להתחבר בקול הראשון, שזה הקול של התורה. הקול השני, אומר רבי נתן, שהוא העיקרי בנקודה הזאת, זה דיבורים עם השם. זה לדבר עם הקדוש ברוך הוא, זה התפילה, ההתבודדות, הרצונות, הכיסופים שאנחנו מגלים לפני הקדוש ברוך הוא, זה הקול השני. אז אומרים הצדיקים, דבר עמוק מאוד. זה הסוד של הגאולה. כשדווקא עם ישראל ירד למקום הזה, ירד לתוך תרבות עשיו, ומתוך המקום הזה משמיעים את הקול קול יעקב, על ידי זה תבוא הגאולה. ואין דרך אחרת שתבוא הגאולה, רק על ידי זה. לכן יעקב הבינו, כי יעקב הבינו שהיה צריך לעבור באיזשהו מקום רוחני גבוה את כל תיקוני עם ישראל עד ביד משיח צדקנו, זה עומק הדבר שהיה צריך להתלבש בלבושי עשיו כדי לקבל את הברכות. וזה מה שיצחק אמר לו, הכל כל יעקב הידיים ידי עשיו. ואז, ויתן לך אלוהים מיטה על השמיים ושמני הארץ, שזה, עכשיו אפשר להביא את הגאולה. צריך קצת להבין בעומק הדבר. בעומק הדבר צריך קצת להבין מה הסיבה שדווקא הדרך הזאת היא כל כך פועלת פעולות כל כך גבוהות. מדוע שעם ישראל יורד לתוך לבושי עשיו, תוך התרבות של עשיו, משם תבוא הגאולה, שזה תיקון הגאולה. מדוע לא, אנחנו היינו אומרים מסברה שלנו, הפוך, היינו מייצים לקדוש ברוך הוא, תביא את כל עם ישראל, תעשה את כל מדינת ישראל, כל עם ישראל מאה שערים, תולדות אהרון, נטורי קרתא, כולם שומרים על העיניים, לא רואים שום דבר, נולדים, רק תורה, רק תפילה. מה אתה צריך להביא את כל תרבות עשיו אלינו, לתוכנו. הצעה היה הרבה יותר קל, להביא ככה את הגאולה. ובאמת, אומרים הצדיקים, ככה לא אתה יכולה בשום פנים באופן להיות הגאולה. דווקא על ידי הדרך הזאת תהיה הגאולה. צריך להבין מדוע. מדוע חייב להיות שהדרך היא כך. אז כתוב בספרים הקדושים, שכדי להבין, יש פה נקודה עמוקה. אמרנו קודם שהנחש פיתה את אדם וחווה.
הוא יטעה אותם. אנחנו אומרים את זה בכלליות, כמובן שחטא אדם הראשון זה דבר מאוד עמוק, אבל בכלליות הוא יטעה אותם. במה הוא יטעה אותם בעצם? מה היה בעצם עומק הדבר שהוא יטעה את אדם וחווה? הוא יטעה אותם שהוא אמר להם, יש לנו, יש לי, ולחבריי, ולבת זוג שלי, זה הלמד יוד, למד יוד תף, יש לנו להציע לכם תענוגים שעין לא ראתה אלוקים זולתך עשה לה. אתם לא יכולים לתאר לעצמכם איזה תענוגים יש לי לתת לכם. בחטא אדם הראשון, שהם אכלו מעץ הדעת טוב ורע, ומה שהשתלשל מזה, למעשה הם בחרו לבדוק את התענוגים של הנחש. הם ירדו מתענוגים רוחניים עילאים ועצומים מאוד, במקום הכי גבוה שיכול להיות, הם ירדו לבירה המקטה, ירדו לברר את הבירורים במקומות הנמוכים ביותר, שזה סוד תענוגי הנחש, שזה כמו שאמרנו קודם, זה כל תענוגי העולם הזה. הם קיבלו את הצטו. זה אומרים כל הצדיקים, שתיקון כל עם ישראל, כל הדורות, שלכל דור ודור ולכל אדם ואדם, צריך לברר את הטוב מהרע. מה זה לברר את הטוב מהרע? לברר את הטוב מהרע זה להבין, ויש כמה דרכים, איך מבינים את זה? להבין שבעצם כל מה שהנחש מציע לנו ונותן לנו, זה שקר ואבל והאפס הכי גדול בעולם. אין לו שום דבר אמיתי להציע לנו. זה כמו שהוא נותן לנו סוכריה דבש, באמת הכי טעימה בעולם, אבל הדבש זה עשירית המילימטר. ומתחת לעשירית המילימטר הזה זה מלא רעל. וזה הנחש. זה הכוח של הנחש. העשירית מילימטר דבש, שהוא משקר אותנו בזה. הוא אומר, תראה איזה תענוג יש לי. אני אומר לך, אתה תהיה בעולמות רוחניים עליונים, רק תבוא. תבוא למסיבה, תיקח את הסוג של הכדור הזה, מסיבות טבע, מוזיקה, אני אעלה אותך לעולם האצילות, לאק, אק דה קליפה, אצילות דה קליפה, הכל יש דה קליפה. והוא אומר לו בקלות, רק תבוא, תראה, זה בסך הכל כדור אחד, אתה לא צריך להתאמץ. הוא אומר, בקדושה, כמה תעבור, תקבל איזה תענוג. תראה, אני נותן לך כדור אחד, פטריה, אתה עולה לעולמות עליונים. העבודה שלנו זה לראות את השקר שלו. את השקר שיש בכל ההצעה והפיתוי הזה. מדוע זה שקר? כדי שהוא יוכל לשקר אותנו, הקדוש ברוך הוא נתן לו בהלוואה, בהשאלה, קצת פיתויים, קצת תענוגים, שיוכל למרוח על כל הרעלים שלו. אבל מדוע זה נקרא רעל? כי כשברגע שאדם לוקח מתענוגי העולם הזה, אז נפש האדם נהרסת. התענוגי העולם הזה, הם הורסים את נפש האדם. הדור הזה שצריך לברר את תרבות עשיו, כמעט כולנו חצי משוגעים. אנחנו איפשהו בין בני אדם נורמליים לבני אדם משוגעים. מדוע? מה הסיבה? כי התאוות של הנחש, התענוגים של הנחש, גורמים לאדם להיות משוגע. זה גורם לאדם חוסר יציבות בנפש שאדם לא יודע. לכן רוב הבעיות של הדור שלנו זה בעיות נפש, לא מחלות נפש, מצוקות נפש. אנשים לא יודעים את זה. הם הולכים לכל התאוות, והם לא יודעים שכל תאווה ותאווה מגבירה את המצוקה הנפשית באדם. אנשים לא מבינים. אני לא מבין, הייתי אתמול בלילה, אתה יודע איפה הייתי? הייתי בעולם האצילות, היה איזה מסיבת טבע. יכולים להגיד, הטבע זה גימטריה, שם אלוקים, היה שם קדושה נוראית במסיבת הטבע הזאת. אתה יודע, איזה מוזיקה ירדה מעולמות עליונים. אדם לא מבין, אחרי יום יומיים פתאום יש לו חרדות, פתאום הוא בדיכאונות, פתאום הוא כועס, הוא לא מבין, מה קרה לי, למה? מדוע? זה הסוד של הסוכריה. הסוד של הסוכריה, של הנחש, זה שנכון, יש, כדי שנתפתה בשביל הבחירה, יש איזה עשירית המילימטר של תענוג בדבר הזה, אבל ברגע שאדם לוקח את זה, הוא בעצם מכניס רעלים לתוך הגוף, רעלים נפשיים. הנפש של האדם נהרסת ברגע שאדם הולך למקומות האלה. אנחנו לא יודעים את זה. פתאום אדם קם אחרי, וואי, הייתי בטיול, אתה יודע איזה טיול זה היה, אפשר לתאר מה זה, מה היה בטיול הזה. אנחנו טיילנו בין העולם הזה, העולמו, היינו בשיא העולמות. הוא חוזר, הוא נוחת, הוא בא למשפחה שלו, אומר, תשמעו, יש לי סרטים, והוא צילם הרבה דברים, ואחר כך הוא רץ לפסיכולוג לקבל איזה כדורים להרגיע, הוא לא מבין, אני בחרדות, אני בדיכאונות, הוא לא מבין למה. למה? התשובה היא, לקחת את אחת הרעלים שלו, אתה לא יודעים את זה. זה כל ההטייה של הנחש. לכן, העבודה שלנו,
העבודה שלנו בעולם הזה זה לברר את השקר של הנחש. זה נקרא בירור הטוב מהרע, שבאמת אין לו איזשהו טוב אמיתי להציע לנו. זה הכל כאילו, זה כאילו, כאילו יש לו משהו להציע לנו, אבל כל זה שקר. כל מה שהוא יכול להציע לנו זה שקר. והאדם שלוקח את זה, אז האדם רק נפגע. אנחנו צריכים לברר, זה נקרא התיקון של כל אחד, לברר את הטוב מהרע. איפה יש את הטוב האמיתי, איפה יש את הרע האמיתי. לפני שאדם, שאדם לא הולך בדרך התורה, במפרט בדרך הצדיק, בדרכים של רבנו, אדם לא יודע בעצם איפה אמת ואיפה שקר, איפה טוב ואיפה רע. יש בלבול שלם, יש אצל כל בן אדם. זה שבן אדם מדבר מאוד יפה, בלשון מאוד מאוד תרבותית, זה עצמו השקר הכי גדול. כי אדם יכול להיות המבולבל הכי גדול בעולם, זה עד כדי כך שבלפי האמת היו צריכים בכלל להשפז אותו באיזו מחלקה סגורה, הוא יכול להופיע בתקשורת וכולם מתפעלים מאוד מהדרך שבה הוא מדבר, ולא יודעים שמדבר חולה נפש, גמור. לאחרונה לא צריך ללכת לראות איזה תקשורת, טלוויזיה, אבל מי שרוצה לעשות, אם יש למישהו עבודה לעשות עבודה במחלות נפש עמוקות, אז מומלץ לשמוע קצת תקשורת. שם אפשר לעשות בדיקה, שם אפשר לראות את זה. עומד בן אדם, מסביר בצורה היהודי, בצורה התרבותית אחרי, זה מישהו סיפר לי אתמול, בצורה הכי תרבותית, בלשון מאוד מאוד אינטליגנטית מאוד, מדוע הרוצח שרצח את החייל לפני שבועיים, פה בתחנה המרכזית בתל אביב, בעצם עשה דבר שיש בו הרבה צדק. יהודי עומד ומסביר של הערבי הזה, שהוא בכלל לא גדר של אדם, זה גם כן טעות, זה אחת הטעויות, שהחליטו שהערבים זה בני אדם. ומפה מתחיל כל הטעות. התורה אומרת, הוא לא בן אדם. פרא אדם. זה לא, פרא אדם, זה בדיוק הפוך. מדוע? מדוע התורה מגלה לנו שערבי זה לא, ערבי זה לא בן אדם. כשבלשון העברית יש, רוצים לתאר איזה מישהו או משהו. אז קודם כל אומרים את השם עצם, את מי שרוצים לתאר, ואחר כך את התואר. אומרים על אדם, אדם גבוה, אדם נאה, אדם חכם. קודם אומרים את השם עצם שזה אדם, אחר כך אומרים את התואר. זה הדיוק של הלשון העברית. תראו בתורה מה כתוב. וישמעאל פרא אדם. שימו לב, פה הפכו, התורה הפכה. הפכה את זה. האדם בא אחר כך במילה השנייה. ומה התשובה? התורה לא טועה. אלא התורה מגלה לנו דבר מאוד עמוק. התורה מגלה לנו שישמעאל, המהות שלו זה פרא. התואר שלו, הכוונה, הוא הלבישו אותו באיזה לבוש של בן אדם. אבל אין פה בן אדם, יש פה פרא שיש לו לבוש של בן אדם. הבעיה שנתניהו עוד לא יודע את זה. לכן הוא עושה איתם כל כך הרבה שיחות שלום, כל כך הרבה מתחשבים איתם. הם לא מבינים את הטעות הזאת. אז העבודה שלנו זה נקרא לברר את הטוב מתוך הרע. אבל אומר רבי צדוק, יש הרבה מדרגות, הרבה דרכים, הרבה בחינות איך מבררים את הטוב מהרע. בכלליות יש שתי דרכים, זה בכלליות. יש שתי דרכים. יש אנשים שזכו, הם נולדו בתוך דלת אמות של תורה ושל הלכה, של קדושה. מעולם לא יצאו מזה. הם לא יודעים שום דבר. הם יודעים דלת אמות של תורה, של קדושה, של הלכה. הם נמצאים בתוך מקום רוחני מאוד גבוה. מתוך הלימוד שלהם, מתוך התפילה, מתוך עבודת השם שלהם, הם יודעים לברר, יש יצרה בעולם, יש יצר טוב בעולם, ומהמקום שלהם הם מבינים לדחות את הרע. הם באמת דוחים את הרע במקום שלהם. זה דרך אחת, אומר רבי צדוק, זה דרך אחת לברר את הטוב מהרע. אבל בדרך הזאת, הצדיקים האלה, הם באמת עושים תיקון גדול מאוד. הם צדיקים אמיתיים. אבל הם לא חווים את חוויית הרע. הם לא תואמים את הטעם של הרע. הם נשמות שצריכות לתקן את הרע ממקום שהם לא נוגעים ברע. אלא הם דוחים את הרע מתוך הלימוד שלהם, מתוך הקדושה שלהם. אומר רבי צדוק, וחייב להיות נשמות בעם ישראל שירדו לתוך חוויית הרע. זה דהיינו, התלבשו בלבושים של עשיו ויחוו את התענוגים של הרע, ולא מבחירה, לא שעכשיו אדם הולך ובוחר את זה, אלא הקדוש ברוך הוא מסובב סיבות שהדבר הזה יקרה, והם חווים את חוויית הרע, ואז הקדוש ברוך הוא מאיר, מתחיל לעורר את הבן אדם, והבן אדם שירד לתוך מקום עשיו, למקום של הנחש, שעכשיו הוא בעצם, יש כזה מלך המסיבות, יודע, הוא, הוא, הוא,
הוא יודע לטייל טוב טוב בהיכלות של של הנחש, הוא יודע שם את כל הסודות, כל התענוגים. כשהקדוש ברוך הוא מאיר את ליבו, מעורר אותו לתשובה, אדם צועק לקדוש ברוך הוא, מהמקום של הנחש הוא צועק לו, אין פה כלום. זה בירור אחר לגמרי, זה בירור אחרי שאדם חווה את חוויית הנחש, וירד לתוך הקליפה, ומתוך עומק הקליפה, הוא צועק לקדוש ברוך הוא, ואומר לקדוש ברוך הוא, אומר את זה לקדוש ברוך הוא, ואני אומר לך עכשיו, אני מעיד, אין פה כלום, זה הכל שקר, זה הכל הבל הבלים. אומר רבי צדוק, זה שתי דרכים כלליות לברר את הטוב מהרע. יש בירור של הטוב והרע של צדיקים, שהם לגמרי בקדושה, לא ירדו לתוך הרע. הם מצד הדעת שלהם, מצד הקדושה הפנימית שלהם, הם מבינים, יש טוב ויש רע והם דוחים את הרע. זה דרך אחת. אבל הדרך השנייה זה, הדרך שהקדוש ברוך הוא מוריד את נשמות ישראל, מי שצריך לתקן את זה, מוריד אותו לתוך הרע. נותן לו הרבה הרבה לחוות את חוויית הרע. ואחר כך מעורר אותו, ואז האדם הזה שירד לתוך, ירד לתוך המקום הזה, מהמקום הזה הוא משמיע את הקול קול יעקב, כדי בעצם לדחות ולגלות, הוא צריך לגלות ולדחות, והוא אומר בסופו של דבר, אני מעיד, מתוך הכרה פנימית, מתוך ידיעה, ומתוך שחוויתי את הדבר, אני מעיד, אין פה כלום. הכל זה אפס אפסים, הבל הבלים, אין פה שום דבר. אומר רבי צדוק, ובאמת, הדרך השנייה, שאנחנו לא בוחרים בה, זה הקדוש ברוך הוא בוחר, ונותן לכל אחד בכלל את השליחות שלו. הקדוש ברוך הוא כבר דואג, אם הוא רוצה להוריד מישהו למקום הזה, הוא כבר דואג שזה יהיה. כשאדם מתקן את התיקון הזה, אומר רבי צדוק, וזה פי אלף אלפים מהתיקון הראשון. מדוע? מכיוון שהצדיק אמנם מעיד, שהרע זה רע, הוא יודע לברר בין הטוב ובין הרע, אבל עדיין כל זה הוא מעיד את זה ממקום שהוא לא חווה את הרע. ועדיין אנחנו לא יודעים איך הוא, מה הוא יגיד או איך הוא יתנהג כשהוא יחווה את הרע. אז לכן יש בזה תיקון מאוד גדול, בתיקון הצדיק יש תיקון מאוד גדול, אבל עדיין התיקון לא שלם. אבל זה שירד לתוך הנחש, לתוך הבית הבליעה של הנחש, ומשם הוא מעיד ואומר אין פה שום דבר. לכן אומר רבי צדוק, התיקון הזה הרבה הרבה יותר אמיתי, הרבה יותר עמוק, שמעיד שבאמת אין שום דבר בנחש. לכן הדור האחרון של העקבית הדמשיכה, לפני הגאולה, חייב לברר לפני הגאולה, וזה מה שהתחייבנו בחטא אדם הראשון, כל הנשמות. התחייבנו לרדת לכל ההיכלות של הנחש, לכל מקום ומקום של הנחש יש איזושהי הצעה, התחייבנו לרדת למקום הזה, ולחוות את החוויה הזאת, כל אחד ואחד לפי התיקון הפרטי שלו, ומשם להעיד על הנחש, אתה שקרן גמור. אין לך שום דבר באמת מה להציע לנו. חוץ ממחלות נפש וטירופים ושיגנות, אין לך שום דבר מה להציע לנו. זה נקרא התיקון של יעקב שהתלבש בבגדים של עשיו, ומעיד מתוך המקום הזה, מעיד מתוך המקום הזה של הנחש אין שום דבר. אז זה עומק דברי המדרש. מה שהמדרש אמר, שכל מה שיעקב היה צריך להתלבש בבגדים של עשיו כדי לתקן את חטא אדם הראשון, וכיוון שהנחש הראשון בא ואמר לאדם ולחווה, יש לי עולמות של פיתויים, של תענוגים להציע לכם, כדאי לכם לשמוע אליי. הוא הטעה אותם, הוא שיקר אותם, הוא הטעה אותם, הם שמעו לו, הם ירדו למקום הזה. עכשיו אנחנו צריכים לרדת למקומות האלה ולהעיד שהנחש שקרן, שכל כוחות היצר הזה זה כוחות של שקר, אין בזה שום דבר אמת. ואז אנחנו מתקנים, בזה אנחנו מתקנים את חטא אדם הראשון. לכן יעקב היה צריך להתלבש בבגדים של עשיו, לכן הדור שלנו, שזה דור של בעזרת השם, אנחנו נזכה לראות משיח צדקנו, לכן אנחנו, כל אחד ואחד, לפי הדרך הפרטית והמיוחדת שלו, היה צריך לרדת למקומות האלה, כדי לעשות את התיקון הזה, של לדחות את הרע, ולדבוק בטוב דווקא מתוך המקום הזה. זה עומק דברי חז"ל שאומרים בשני מקומות. בגמרא במסכת ברכות ובסנהדרין אומרים חז"ל, במקום שבעלי תשובה עומדים אפילו צדיקים גמורים אינם עומדים. כוונת חז"ל זה על הנקודה הזאת, שהבעל תשובה מעיד מתוך המקום, מתוך שהוא כן חווה את חוויית הרע, והוא מעיד שאין פה כלום, לכן תיקונו, התיקון שהוא עושה זה יותר גדול מהתיקון של הצדיקים. זה עומק דברי חז"ל. מעניין, כדאי לראות את זה
בגמרא במסכת סנהדרין בדף צדיק ט עמוד א זה מובא שם גם כן המאמר הזה של חז"ל מקום שבעלי תשובה עומדים אפילו צדיקים גמורים אינם עומדים ושם אומר רש"י אומר מה זה המקום של בעלי תשובה רש"י משמה מסביר מה זה המקום של בעלי תשובה אומר רש"י רש"י אומר בלשון הזאתי ואין בריאה יכולה לעמוד במחיצתם של הבעלי תשובה אם אדם הולך בדרך הזאתי להעיד להעיד את העדות הזאת אז הוא עושה את התיקון הכי גדול לנחש בתור זה גם נבין עוד נקודה אחת בזה שהרבה פעמים שמתקרבים לרבנו אז אדם ברוך השם היה פעם פעמיים מתחיל לקבלים מקבלים אורות מקבלים חיות הצדיק יכול להשפיע על האדם אז הרואים הרבה פעמים אחרי שנה שנתיים שאדם כבר הולך בדרך של הצדיק ומקורב לצדיק אדם מרגיש שזהו בפרט אם כמה חודשים הולך טוב הוא קם בנץ ו וקצת מרגיש אור של תורה, אז הוא כבר שכח בכלל שיש יצרה בעולם. ואחרי תקופה פתאום קורה איזה מצב, פתאום אדם קם בבוקר, לקחו לו את הכל. פתאום הוא, והוא אומר לך פרעון, מה קרה פה? מה זה, אולי זה, יש לי פיצול אישיות, אני 3 חודשים, הצדיק הכי גדול באזור, ופתאום אני, והוא אומר לך פרעון, אני לא יודע אם יש גוי קרים תאוות ושמשוגעות כמו שלי. איך זה יכול להיות הדבר הזה? אומר רבי נתן, בליקוטי הלכות, זו נקודה מאוד עמוקה. אומר רבי נתן, כשאדם מקבל את הנקודה של החיות, של הקדושה מהצדיק, אז הצדיק בעצמו חוזר ומוריד אותנו. מדוע? מכיוון שככל שאדם יותר קשור עם הצדיק, אז הקדוש ברוך הוא רוצה את העדות הזאת שהוא יעיד לו עוד פעם ועוד פעם. מתהווה הקדוש ברוך הוא לתפילתם של ישראל. שכל פעם, הוא יודע, שאנשי הצדיק יעידו תמיד, אין פה כלום. מורידים את האדם בחזרה לאיזה מקום לא טוב. אז מי שקשור עם הצדיק, מה הוא עושה? הוא מתחיל לצעוק צעקות מעומק הלב, אני לא רוצה את זה. אני לא רוצה את זה. אז עוד פעם הוא ממשיך את התיקון הזה של הכל כל יעקב הידיים מדי עשיו. לכן זה חוזר חלילה. חוזר חלילה. אז יש מקום, כולנו מבינים שרבנו אמר, תכלית הירידה עלייה. למה אדם יורד כדי לעלות? זה דיבור נכון. יש מקום שרבנו אומר, תכלית העלייה ירידה. למה אתה עולה? כדי שתוכל לרדת יותר טוב. מה הכוונה לרדת יותר טוב? שתוכל לצעוק עוד צעקות חדשות מהירידות שאני אביא עליך, אומר הצדיק. אז זה, כל זה, זה נקרא התיקון של הכל כל יעקב והידיים ידי סב. ומזה באה הגאולה. עכשיו אנחנו רוצים להגיד כמה מילים קצת, קצת על המצב, על כל מה שקורה אני יודע שבאזור המרכז תמיד, עד שדברים, האור יוצא מירושלים, עד שהוא מגיע לי לזה, יש כמה מסכים, אז תמיד זה פחות חריף במרכז. אבל מי שביקר לאחרונה בירושלים, אז האנשים כבר מתחילים להסתובב ממש עם חרדות, ומובן גם למה. אתה תופסים אותי באנשים ברחובות, הם אומרים לי, תשמע, אני מפחד, אני לא יודע מאיפה זה יכול לבוא חס ושלום, מכל מקום. ובפרט שצדיקים גם מדברים שבאמת המצב לא פשוט. גם על פי הטבע גם המצב לא פשוט. אנחנו, מי שקצת מבין, יודע שעל פי הטבע, למרות שאין פה טבע, זה הכל הנהגה של השם. אבל אם רוצים להסתכל קצת במשקפיים האלה, אז באמת כל המציאות של כל העולם, זה חבית של חומר נפץ, שכל שנייה, בשנייה אחת זה הכל יכול להתפוצץ. אבל הנקודה שלנו שאנחנו לא נבלים ממה שהתקשורת אומרים או החכמים האלה אומרים, אלא מה הצדיקים אומרים. אז רוצה לספר, לשתף משהו שאתמול בלילה יצא לי לשמוע מצדיק מאוד גדול שקצת דיבר על המהות של התקופה הזאת ודברים מאוד חשובים שצריכים לדעת אותם. אף על פי שאי אפשר להגיד שום דבר בוודאות. כי דברים, יכול להיות שעכשיו יש צדיקים שרואים מהלך מסוים, ודברים יכולים להשתנות, וזה קורה, הדברים האלה. אבל כרגע נראה שהדברים חזקים, יש פה מהלכים חזקים, מבחינה רוחנית. הצדיקים רואים דברים מאוד חזקים, גם שמענו מהרב ברלנד שליטה שאמר את זה. ואתמול בלילה שמעתי מצדיק מאוד גדול, שהוא אמר שבאמת אנחנו הולכים לקראת ניסיון לקראת בירור מאוד מאוד לא פשוט. אנחנו הולכים לקראת זה. בעזרת השם הכל יהיה ברחמים ובחסדים גדולים, אבל עם כל זה צריך לדעת, יש עבודה. יש לנו עבודה במציאות הזאת.
וזה התחיל, זה כבר התחיל, רק זה הולך בהדרגתיות, הדבר הזה. רוב הניסיון, רוב הניסיון יהיה ניסיון בתוך האדם עצמו. יהיה מבחוץ, יכול להיות מבחוץ הפחדות, אבל הניסיון האמיתי יהיה איך אנחנו מקבלים את הדברים. לכן אנחנו צריכים להתכונן לקבל את הדברים בצורה נכונה. ואם אנחנו נזכה לקבל את הדברים בצורה נכונה, אז אדרבה, כמה שיהיה ניסיונות גדולים, כך גם יהיה גודל הניסים. אנחנו נראה גם, אם המהלך ימשיך, לפי מה שאנחנו שמענו, אנחנו לא אומרים שום דבר בוודאות, לפי מה ששמענו אתמול בלילה, אז יתחילו להיות מאורעות גדולים, אבל גם בד בבד נראה גם ניסים גדולים. והקדוש ברוך הוא יעזור שגם נשמע את התקיעה של השופר. לדעת השם. אני שמעתי, אפילו אני לא רוצה להגיד, כי זה בכל אופן הדברים מעופלים, אבל מפורש שהשנה הזאת כבר נשמע את התקיעה של השופר. כך שמעתי מפי צדיק גדול. אבל עד אז... אבל עד אז צריך לדעת, יהיה ניסיון, יהיה ניסיונות, הניסיונות זה יהיה בתוכנו איך לקבל את הדברים. ומה אנחנו יכולים לעשות, מה אנחנו יכולים לעשות כדי שנזכה לעבור את כל הניסיונות ואת כל הבירורים בשלום. אז צריך לדעת שהמהלך יהיה באופן כזה שאין שום דבר, אין שום מציאות שאפשר לסמוך עליה. כלום. זה המהלך שהולך להיות. יש שבירה שכל דבר שאדם נאחז בעולם הזה, אדם סומך על הצבא, יש כאלה שעדיין מחזיקים מנתניהו, הוא יהודי בסדר, הוא יהודי טוב, אבל לא שייך להיות ראש ממשלה, זה רק טעות כזאת, זה לא, הוא לא אשם, זה היה כזה תפקיד כזה בינתיים. אין מציאות שאנחנו יכולים לסמוך עליה, אין כלום, רק דבר אחד, אין לנו על מי להישען, על אבינו שבשמיים. כל הנקודה תהיה שככל שלאדם יהיה יותר אמונה בתוך פנימיות הלב שלו, יאיר, אנחנו נאיר בתוכנו יותר ויותר את האמונה, כך אנחנו, משם אנחנו נקבל את הכוח ואת הדעת ואת היכולת לעבור את הכל בשלום. ואדרבה, ככל שאדם יהיה יותר חזק באמונה, כך הוא יזכה לראות בתוך כל המאורעות גם ניסים מופלאים ויקבל אפילו דברים נוראים ונפלאים מאוד בתוך כל המהלך הזה. אבל מצד שני, זה וזה רחמנות. מי שלא יזכה לאחוז בחבל של האמונה, הוא יעבור דברים נוראים. הוא יראה פה את הדברים הכי הכי קשים שיכולים להיות בעולם, ברגע שלא הייתה נקודה של האמונה. הכל הולך, ככה שמעתי שהוא אמר, הכל הולך רק על היסוד הזה, על הנקודה, זה השורש של הכל. לאחוז באמונה, להאיר בתוכנו, להאיר בתוכנו את האמונה יותר ויותר, ועל ידי זה נוכל לעבור בשלום את הכל. ולא רק לעבור בשלום את הכל. להפוך בדעת, בתפילות, בהתחזקות, בעלייה, לא בירידה. לכן, אנחנו צריכים לראות מה אנחנו יכולים לעשות כדי להתחזק באמונה. צריך ממש לעשות דברים הלכה למעשה. וכל מי שיכול לדבר עם כל יהודי, לכל יהודי, זה פשוט רחמנות, ממש מצד רחמנות. כל יהודי לדבר איתו, תראה, בעזרת השם, אנחנו מקווים שקצת, אנחנו חושבים עם כמה חברים, להוציא כמה דברים כתובים, דברים פשוטים שכל אחד יכול לקיים ולהגיד לבני אדם, תראה, אתה תקיים את זה, אתה תזכה, זה בשבילך, אני לא בשבילי אני אומר את זה, זה בשבילך אני אומר את זה. אז צריך לחזק מאוד, להגיד את זה, להתחיל להגיד את זה לאנשים, להגיד לאנשים להתחזק באמונה, לא צריך לספר סיפורים, גם לא יצטרכו, עוד מעט כולם כבר ידעו ויראו. הדבר הראשון שצריך לעורר היום זה כל מי שמוכן לשמוע ולקבל, ואנשים מוכנים לשמוע ולקבל, להגיד ליהודי, תגיד פעמיים ביום קריאת שמע. בבוקר ובלילה תגיד קריאת שמע. למדוע? וללמוד קצת את הכוונות הפשוטות. מה זה אומר שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד? ללמוד את זה, שאנחנו כל אחד ילמד את זה לעצמו, וגם ללמד את האחרים. מדוע? כי הפסוק הזה שאנחנו אומרים בבוקר ובערב, זה שורש כל הייחוד והאמונה. השורש של כל נשמות ישראל נמצא בפסוק הזה. כל אמונת ישראל נמצא בתוך זה. יהודי יגיד שמע ישראל, הוא כבר מתחיל להתחבר. זה כבר אתה מקשר אותו, אתה מחבר אותו כבר עם מקום אחר לגמרי. וזה צריך, וממש להגיד, בן אדם לא שומר תורה מצוות. תגיד לו, אתה לא שומר תורה, אל תשמור, לא צריך, מה נעשה, אל תשמור. רק תגיד שמע ישראל בבוקר ובערב. עצם העומדה שאדם יגיד, זה כבר
זה כבר התחלה לשלוח לו חבל הצלה. הדבר השני, זה מי שיכול להדליק נר לצדיקים בבית, נר לרבנו, ואפשר להדליק לעוד לצדיקים. רבנו אומר בספר המידות, נר התמיד בבית, נר התמיד משמן זית בבית, מציל מגזרות שמד. שאדם ישתדל להתחזק בנקודה הזאת, להדליק בתוך הבית שלו נרות לצדיקים. קודם כל זה להדליק לרבנו, ואם אדם רוצה להוסיף, יוסף הצדיק, רבי שמעון, משה רבנו, לא, כל אחד, כל המ... אפשר להוסיף, אין בזה שום בעיה. להתרגל להדליק נרות בתוך הבית. האור החיים הקדוש אומר, כשאדם מדליק נר לצדיק בבית, יש הערה מנשמת הצדיק שמירשה בתוך הבית. לכן זה כוח גדול מאוד, העניין הזה של להאיר נרות לצדיקים. דבר נוסף, להגיד לאנשים, לגלות לאנשים, יש לך חבר כל כך טוב, הוא מחכה שתדבר איתו. הוא מחכה שתרים אליו טלפון, תתקשר אליו, תתחיל לדבר איתו. מי זה החבר הזה? הקדוש ברוך הוא אומר לנו, אחי ורעי. הקדוש ברוך הוא קורא לנו אחי ורעי. הקדוש ברוך הוא מחכה שאנחנו ניצור איתו קשר. לגלות לאנשים את הכוח, את הדבר הנפלא והנורא הזה, לדבר איתו. לא משנה איפה, אתה הולך בדרך, בכל מקום. תתרגל לדבר עם הקדוש ברוך הוא. הדיבורים שאדם מדבר עם הקדוש ברוך הוא, מכניסים אותו תחת כנפי השכינה. זה לשון בליקוטי הלכות, שרבי נתן אומר. זה בעזרת השם אנחנו קצת נרחיב בזה, צריך לחפש ולהתחזק בעצות פשוטות שכל אחד יכול לקיים אותן, עצות של חיזוק באמונה. היום בשמיים לא מחכים שאדם יהיה רבי שמעון בר יוחאי, מחכים שאדם יתחזק באמונה. זה בירורים כאלה גדולים שאנחנו צריכים לחזק את עצמנו אחד את השני ולחזק את עצמנו מאוד מאוד בנקודה, כי עוד מעט לא יהיה בירור אחר. לא יהיה שום אחיזה אחרת, אלא הנקודה של האמונה. וזה מה שאתמול שמעתי בלילה, מצדיק מאוד גדול, שהוא אמר שאומנם הוא אמר דברים יותר מוגדרים, אפילו ציין תאריכים מסוימים, אבל אנחנו יודעים שדברים כאלה יכולים להשתנות. הדברים, תאריכים יכולים להשתנות, מוראות יכולים להשתנות. מה שכן אנחנו יודעים, התיקון עצמו לא משתנה. הנקודה הזאת של להתחבר מאוד מאוד חזק, מאוד בפנימיות הלב והנפש, להתחבר עם הנקודה של האמונה, זה ודאי נקודת האמת. ודאי נקודת האמת, ומאוד צריך לחזק אותנו. זה לגלות ליהודי עכשיו, לגלות לבן אדם את הדברים האלה, זה לעשות חסד, ממש לעשות חסד עם בן אדם. כי אחרת זה חס ושלום, זה פשוט אנחנו הולכים, נלך לאיבוד. מי שלא יעלו את הנקודות האלה, פשוט ילך לאיבוד. זה רחמנות, מה שרחמנות גדולה. יהיה רצון שנזכה לזה, לקבל את הגאולה ברחמים ובחסדים. אני מבקש שאף אחד לא יקום רק רגע, כמה דקות.